מייחסים אותי לזרם המינימליסטי, כי אני אומר, אני טוען שאני לא מינימליסט. אני בתמונה נותן כל כך הרבה נשמה, ועובד עליה כל כך הרבה, יש תמונות שאני עובד עליהן שנים על תמונה אחת, עד שהיא נגמרת. אני בכלל, כל ההשפעות שהיו לי, אף פעם לא העתקתי את המשפיעים עליי. אני רק הפקתי מהם ערכים טובים, והוספתי לזה נופך משלי. קודם כל, אני לא אדם קונבנציונלי, ואני לא מתרגש מדברים קונבנציונליים. ובכן, ממה אני מתרגש? אני מתרגש עכשיו מהתייחסות עם הנצח. אתה ממש להיכנס לתוכן ולצייר אותם, ולצייר אותם מוצלח, זה נדיר, זה נדיר, זה צריך דחף של וולטאז' גבוה. כשאני חושב על אורי, על הצלע של ההר הזה, מצייר וממשיך ציור בעצם, ועל עצמי כאן, אני מוצא קשר. בשבילי לראות ציורים של אורי זה לקרוא את תלכי רוחו. זה מובן מאליו שהוא נולד עם מכחול ביד, הוא היה אמן אמיתי. אורי לא היה אדם אסתטי. ואתה לא יכולת להתחבר אליו. הטרגדיה הייתה שאתה לא היית מחובר אליו, והוא לא היה מחובר אליך. הייתה לו איזושהי עוצמה בצורה שיצאו לו דברים, שהוא ראה דברים. אורי לא היה אינטלקטואל. אורי היה צייר אמוציונלי, אקספרסיבי, חזק. אני לא ראיתי אותו מתרפס לפני איזשהו בעל גלריה, או לפני איזשהו אספן, או מתחנף. הוא היה תמיד שלם עם מה שהוא עושה. ברגע שהוא היה בבוקר או בלילה יורד לאטליה שלו, הוא היה בא כבר סוער, כי היה צריך להפיק מעצמו משהו כבר מההתחלה. היו לנו פה אינסוף שיחות גם על זה, והייתי אומר לו כל הזמן, אל תלך לאטליה שלך לצייר, לך לחיות. הכרתי את אורי בפריז, היינו יושבים במון פרנס באותה תקופה, האמנים תמיד היו באים אחרי עבודה, ככה בסביבות חמש זה היה מתחיל להחשיך בקפה דום, ואורי תמיד היה מחכה אנשים ומלא חוש הומור ומלא שמחת חיים. היינו הולכים בערב זה היו קברטים שהיו נותנים לסטודנטים כרטיסים כדי שהם יבואו ראשונים, כדי קצת למלות את העולם, להראות שיש אנשים צעירים ועלידים ושמחים ורוקדים, והיו נותנים לנו כאילו שמפניה, וזה היה סתם איזה גזוס תוסס מתוק, איזה משהו. וזה היה נורא נחמד, היינו מבלים יחד, זה היה חלק זה היה מאוד פריז. ולאה ניקל גם כן היה לה אטליה בלרוש, ואני הייתי בא אליה כמעט יום-יום. כן, פעם בא לנו רעיון, זה בעצם היה הרעיון של אורי שנקנה
התרנגולת ונצייר אותה אצלי בסטודיו. ובכן, היא אמרה לי ככה בהתחלה בבוקר. מה עושים ציירים? אנחנו, הרי אנחנו ציירים, נכון אורי? אמרת לה, בטח לאה. אז היא אומרת, צייר לוקח מכחול ביד. בוא ניקח מכחול ביד. אז תפסנו כל אחד כמו ילדים, היא את המכחול שלה ואני את המכחול שלי. אחר כך היא אמרה, צייר טובל את המכחול בצבע. אז בוא נשים את שלושת צבעי היסוד על הפלטה. היא שמה שפחה כמות שלה של מכחול, כמות שלה של מכחול. למעשה, מי שנתן לי בהתחלה את היכולת להעיז, זה הייתה לאה ניגל. הוא ראה את עצמו כצייר שלמד בפריז. הוא לא בא לבקר כמובן, ואנחנו לא באנו לבקר אותו, וזו הייתה תקופה יחסית ארוכה של 3 שנים. בתקופה ההיא, כל מה שהיה צרפתי, כמו שאומרים ביידיש פרנצזי של שטיק, אני הוקסמתי מזה. צורת הדיבור הצרפתי, צורת מה שהם קוראים בצרפתית סבואר ויבו, הידע לחיות ולתת גם אפשרות לזולת לחיות. הדברים האלה מאוד נגעו לליבי בפריז. אני זוכרת שפעם אחת בגן התעקשתי שאבא שלי יבוא להשכיב אותי, ואמא אמרה, אבא לא יכול לבוא להשכיב אותך, אבא בפריז. זה לא עזר, אמרתי, והייתי ילדה קשנית, לא מעניין אותי, אני רוצה שאבא יבוא להשכיב. המורה שהוא למד אצלו בפריז, סוברבי, הצייר, הוא היה מדריך או מורה בכיתה ש... יחדה את האלימות שלה לציור מונומנטלי. ואז בתקופה שלמדתי בכל זה ווזר, ז'אן סוברבי היה פדגוג יותר מן הכלל. פיקאסו אמר עליו בזמנו שציור אי אפשר ללמד, אבל אם ישנם יחידי סגולה שמסוגלים להקנות לתלמידים ערכים של ציור, אז סוברבי הוא אחד מהם. ובכן, כשפעם ציירתי ציור של עירום, הסוברבי בא והוא רואה ציור שיש בו כבר אלמנטים רגשיים של בונר. אז סוברבי התרגל, והוא תפס אותי בחולצה ליד הצוואר, יחד עם החולצה הוא החזיק גם כמה שערות מהחזה שלי, ונתן סיבוב חזק, ואמר בואו כולכם הנה אליי. ותשמעו מה אומר הישראלי שלנו. הוא טוען שצריך להעשיר את הבת, לדגדג את הבת. ואני רוצה לומר לו שצריך לסתום את הבת. והוא מדגדג את הבת כמו שמדגדגים בתולה. אני יודעת גם שהוא חזר מפריז, הוא צייר הרבה עם שפכטל. אני בתור ילדה זוכרת שהיו לו המון שפכטלים ו... לא הייתה טביעת היד או טביעת המכחול על הבד בתקופה הזאת. פריז של 1951-53 העמידה אותי על הרגליים כצייר, וכבר אז ידעתי שזהו יהודי בחיים. אבל החיים שלו בארץ כצייר בתקופה ההיא היו קשים, בגלל זה שהציור היה במידה רבה אנטי ציור כביכול. הוא הרגיש שהוא עושה דברים בהתרגשות בעלי ערך, והוא ציפה להערכה נכונה, וכאב לו כשזה לא בא. כאב לו מאוד. אני נולדתי בארץ, בתל אביב, אני מגיל 5.5. אחר כך, בן 6, עברתי הייתי בצרפת עד גיל 8, אבל אחר כך חזרתי והייתי בתל אביב עד גמר הגימנסיה. על כל פנים יש לי זיכרונות חזקים מגימנסיה הרצליה. המורה הראשון שלי היה על דמה,
הוא היה המורה של תל אביב הקטנה. הוא היה הולך עם כובע גדול אוסטרלי כזה מרופט ולא החליף אותו במשך 10 שנים. זה כולם זוכרים אותו עם הכובע הזה ועם המכנסי בריצ'ס שלו. פלדי היה המורה השני. וזיכרון מפלדי יש לי שאני הבאתי מהבית ציור שאני העתקתי מספר. היה שם מומנט של זוג שיושב בחיק הטבע והוא מחבק אותה. זה מצא חן בעיניי, ואני העתקתי את הציור הזה והבאתי אותו לגימנסיה, ושאל אותי פלדי אם אני עשיתי את זה מהדמיון או שהעתקתי את זה. אמרתי לו, שיקרתי לו, ואמרתי לו שאני עשיתי את זה מהדמיון. אז הוא אמר לי, אבל ככה לא יושבים מחובקים בדור שלנו. ואני נורא התביישתי ולא הבנתי איך הוא יודע. אורי למד כינור. הייתי מקשקש על הכינור, מה שאימפרוביזציות שהיו עולות לי על הראש, ואת השיעורים לא הייתי מכירים. הוא בעט בכל הדברים האלה, הוא לא רצה ללמוד, הוא התחבר, אוריי קראו לזה פרחחים, אבל אני לא חושבת שזה היו פרחחים, הוא נמשך מאוד לאנשים מאוד מיוחדים. בגיל 14 אמרתי, אני לא רוצה את הכינור, אני לא רוצה את הכינור, אני רוצה לצייר. בכלל הוא התעסק באומנות, וגם המשפחה היותר מורחבת שלנו, יש לנו פסנתרנים. זאת אומרת שזה לא היה דבר שהוא היה מנותק מאיתנו, זה די חיינו באווירה כזאת, ואני חושבת שאורי ספג את זה מינקותו, הוא ספג את זה מאימא. בילדותו סבתא בת שבע הייתה מספרת לו סיפורים של שופמן, ושופמן היה סופר תמציתי, וזה נוגע ללב, בשתי שורות הוא היה נותן עולם ומלואו. בחלומו, והנה משורר צעיר, גדול, צץ פתאום. בן 20 כמעט, שבכמה מילים אמר את כל מה שהוא הזקן, חיפש כל חייו. הוא קורא ומזדעזע, איזה כוח, איזה כוח. הלא זאת ורק זאת, רצה הוא עצמו לומר. וזה חיזק את עמדתו חיזוק אחרון. ואף אחד לא ידע. זה גנוב, זה למעשה לא גנוב, הרי זה חלומו שלו. אבא היה מספר לי שבילדותו סבתא הייתה מזמינה אותו לחדר שלה, כשהייתה עומדת מול הראי, מתרגלת את החזרה להצגה שלה. והנה היה לה קטע ברוסית, והיה ילד קטן שחולה בחלם המארץ, הוא נוטה למות, ואז היא הייתה משווה לקול שלה הרסת של פעמוני כנסייה, ככה מין פנצ'יק. הוא עמד והסתכל והסתכל, ומשהו במימיקה של הפנים, באינטונציה, ריגשה אותו, והוא התחיל לבכות. לפחות כמה שנים, הרבה לפני פריז, בילה בים המלח, בעבודה, בחום הלוהט. אנחנו עבדנו סבלות, ופעם ציירתי, לקחתי לה קושי אחד שעבד במחסן הפוטש. כמו יאסר, שכנעתי אותו שהוא יבוא איתי לקיבוץ, זה היה 20 דקות הליכה, היינו הולכים ברגל. אז לקחתי אותו פעם איתי, יאסר זה, אחרי עבודה, והכנסתי אותו לליפון וציירתי פורטרט ממנו. יום אחד אורי הגיע אליי מאוד, מאוד נרגש. אני הייתי אז מטפלת של 4 בנים זעתותים, ככה פחות או יותר בין 2.5 ל-3. ובקיצור, שהוא מבקש ממני שאני אקח את
ילדים, את הארבעת הבנים, ואני אבוא איתם לסטודיו שלו, כי הוא חייב להראות להם את הפתרון שהוא הגיע עם הפורטרט של הקושי. ואני זוכר איך שיאסר ישב, הוא היה עייף נורא מעבודה, כי באמת עבוד קשה, אז הוא היה נרדם, הוא היה יושב, והיה, הראש שלו היה שומח. והייתי אומר לו, יאסר, יאסר, אז הוא אומר, הגענו לאטליה של אורי, והוא קיבל אותנו כבר במצב של ריגוש מאוד גבוה. הוא היה רק עם תחתונים, וכולו מזיע, ובאמת מפזר, פשוט יורק ונושף ורושף לכל הכיוונים. ואיך שנכנסנו, הם ישר, כל הארבעה בנים תפסו לי במכנסיים ונצמדו אליי חזק חזק. הם היו כל כך מבועלים, אבל זה, הוא פשוט לא ראה שום דבר. הוא היה צריך את האישור לרקע, והוא פשוט, הוא שאל אותם, נכון שזה הרקע הנכון? והוא על המקום קיבל מהם גושפנקה לגמרי, ללא שום ויכוחים. זה הפורטרט הראשון שעשיתי. הייתי סטודנטית בבצלאל, וג'ון בייל שהיה מורה שלי והכיר את כל הבעיות הציוריות שלי אמר לי, תראי, כשאת נוסעת לחיפה, תעלי לאוניברסיטה, יש שם תערוכה של צייר שאני רוצה שתראי אותה, קוראים לו אורי רייזמן. והשם ככה נכנס לי לראש, לזיכרון, וגם הציור, המשטחים הצבעוניים שלו, המבט הישיר הזה, דווקא יותר הפורטרטים, זאת אומרת, איכשהו ניהלתי דו-שיח עם הפורטרטים שלו. ואני ניגשת לאוצרת, ואני אומרת, תכירי לי את הצייר לפני שאני מתה. וחשבתי שתביא לי איזשהו חתיך. והיא אומרת לי, בואי, בואי תכירי אותו. מוקף באנשים, מדבר, בלעת, זו המילה שלו. ומסביר, וזרוק לגמרי, ומשקפיים קשורות בסלוטייפ, ועיגולדים כאלה. שמנים, אבל השיחה שלו והדיבור שלו והסיפור שלו ריתק אותי בצורה בלתי רגילה. צייר את עצמו בדיוק בצורה הזאת שאני ראיתי איך שהוא מצייר. ובאיזשהו מקום זה הביא אותי למקומות שאנחנו מפחדים לגעת בהם. יושב הרבה עם המודלים שלו, הוא היה משוחח, הוא מכיר אותם לעומק, ורק כשהוא הרגיש שהוא באמת מכיר את האדם, והאדם הולך איתו עד הסוף, אז הוא היה יכול תוך חצי שעה לצייר. ואז, לפני שהוא מתחיל לצייר אותו, הוא מספר לו סיפורים, מביך אותו קצת. ולפעמים אנשים היו מסתרקים ומתאפרים לפני הציור, כמו אצל צלם. היה לו איזשהו מושג שהוא השתמש בו הרבה, הוא קרא לזה לחלוחית בעיניים. ואז הוא ראה שיש לו לחלוחית בעיניים ואיזושהי הטעיה עם הכתב, היה אומר לו סטופ, בדיוק כמו שצלם עם מצלמה. ואז הוא היה מתקרב מרחק של מטר, והיה נושם כמו שצוללן מוציא אוויר כדי לצלול, אותו דבר הוא היה נושם, נותן בכמה דקות את קווי המתאר, עוזב, נרגע, עוד פעם מדבר, עוד פעם מין תהליך כזה. לא יותר משלוש שעות. Thank you.
כשהוא התחיל לצייר פורטרטים, לא יכולתי להתקשר אליהם בשום אופן. גם הייתה, נראה לי כנסיגה מסוימת בתפיסה של הציור. אבל הפורטרטים נתנו לו את הדבר הכי חשוב בחיים שלו. הם נתנו לו דיאלוג. הוא חיפש קשר לאנשים. איתי זה פשוט לא הלך. עם אמא זה הלך, אבל עם המון המון קשיים. כל הציורים שהוא צייר אותה, הוא בעצם צייר פנים בלי עיניים. הוא הסתכל אליה, אבל היא לא הסתכלה אליו. ואני יצאתי לאיזה מסיבה, לבשתי איזה סמלה שחורה כזאת, מקטיפה, חשופה כזאת, ופתאום הוא נעמד עליי מין התלהבות כזו שאני ממש נבלתי, חשבתי משהו לא בסדר, ואז הוא אמר, תעמדי, תסתובבי, תעשי. אמרתי, מה אתה רוצה? הוא אומר, ככה אני רוצה לצייר אותך. חברה שלי קיבלה בובה חדשה, ואני התלהבתי מהבובה הזאת. אני פשוט לא ראיתי עד אז בובה כל כך יפה וגדולה. ואז בא הרעיון שאולי אני אביא את הבובה הביתה, ואבא יצייר אותי. אז הגעתי לקאמרי איזה יום אחד, והוא הושיב אותי. ואבא הושיב אותי, היה לנו אז חדר קטן ומיטה גדולה בתוך החדר. כל הצורה של המוחצנת הזאת של להוציא משהו, היא נורא הפחידה אותי. הוא היה מתבונן בי במבט כל כך עמוק וחודר, והייתה לי תחושה שהוא מפשיט אותי ונכנס אליי פנימה, פנימה, פנימה. היה לי נורא קשה עם זה. זאת אומרת, הרגשתי שהוא ממש... ממש נוגע בקישקס שלי, מה שנקרא. ממש נכנס לתוכי. לא יכולתי לעמוד בזה, בזיעה שלו ובלחץ שלו, וזה מין לחץ פנימי שתכף עבר גם אליי. וזה היה קשה, זה היה קשה וזה היה כואב, ואי אפשר היה. יש לפעמים שהאמת היא נוקבת. והאמת כמו שהיא, היא מפלחת לבבות ומאיים. הוא סיפר לי על לוצ'נסקי שהוא בא אליו פעם לגבעת ברנר, הוא אהב לדבר איתו. קמתי בוקר אחד. ראיתי את הספר של לוצ'נסקי, ופתאום עברה בי צמרמורת בכל הגוף. בכל הגוף. אני חושבת שהייתה מערכת יחסים עם הרבה חוש הומור בין שניהם. אין עושה אליו להתקשקש איתו. בזמנו טיפלו בו בלוצ'נסקי. טיפל בו יעקב לוריה, טיפל בו אריה חצור, וכולם מתו משפה. כל מי שטיפל בו מת. ואני בן 101 כשהוא היה, הלכתי לצייר ממנו פורטרט. ולוצ'נסקי אמר לי, למה אני חי כל כך הרבה? למה הצעירים האלה, שכל כך אוהבים אותי, וכל כך מטפלים בי, הם מתים לי? מדוע אלוהים? אני המודל שנולד להיות לאורי, אבל יש לי חיסרון אחד, זה שאני מודעת לדברים האלה, ואורי לא היה צריך שהמודל יהיה מודע לזה. המודל היה צריך להביא את זה, אבל לא להיות מודע לזה. ואז הוא אמר שכשהוא נמצא בלהט, אז הוא מצייר את הפורטרטים, וכשהוא נמצא, כשהוא רגוע יותר, אני קראתי לזה כחלחל. הוא אמר, כשאני כחלחל, אז אני מצייר את הנופים, והנופים מביאים אותו לציור של הפורטרטים. דרך הנוף הוא ראה את האישה, והנוף קרב אותו לגשת לאישה, נגיד, ולצייר אותה. Thank you.
לצייר בסך הכל מה שאנחנו רואים, ואם אנחנו רואים אירוטיקה נשית וזה, הוא מצייר את זה, והוא רוצה שנראה את זה. בניגוד לציירי נוף ישראלים, רובם ככולם, אפילו אלה שציירו נוף בהפשטה, שראו את הנוף כמקום להתרפק עליו, הוא לא התרפק עליו. כשאני עומד למשל בטבע ורואה את השקיעה, אני מתרגש נורא ואני אפילו בוכה כשהשמש שוקעת. מפני שאני לא בוכה מפני שהשמש שוקעת, אבל כשאני רואה את ההתייחסות הזו, של הלהט של השמש, עם התוהר של המים, ועם היופי של השמיים, איך שהכל הולך יחד, אני בוכה. כשהטמפרטורה היא 40 מעלות, המזג האוויר הוא חם, אז מה בעין רגילה שאת רואה, מה תראי? אובך בשמיים, זה צבע חום באדמה. תתני את זה בבקשה. והוא אמר לי משהו מאוד מעניין שעד היום מלווה אותי. אמר לי, כשאת מציירת, אל תציירי באותה אנרגיה ומסיביות את כל הציור. את תמסרי את התחושה של 40 מעלות חום? לא. על מנת לתת את התחושה של 40 מעלות חום, את צריכה לשקר בשבע אוקטבות. ואחרי שמשקרים בשבע אוקטבות, נמצאים רק לרגליה. ופתאום הבנתי על מה הוא דיבר. הוא היה משתמש בביטויים שאני לא שמעתי אף צייר בארץ שמשמש. למשל, הוא אומר, הציור נמדד לפי מה שמבצבץ מבפנים, מה שמאיר מבפנים. הוא רצה להסביר לי מה זה צבע משלים והכוח של הצבע משלים, והוא הסביר לי את זה מהטבע. למשל, הוא הסביר לי מתי העגבנייה היא טובה, והוא קישר את זה עם בית הערבה. היו לו זיכרונות רומנטיים מבית הערבה. אז הוא אומר, כשלמעלה ירוקה ולמטה היא אדומה, ואז הירוק נכנס לאט לאט לתוך האדום, ואז עגבנייה גם חמצמצה, קשה וטעימה. צהוב זה צבע הכי בהיר. בהירות יש לנו בארץ לשמיים. בארץ האלמנט הבהיר ביותר זה האינסוף. כלומר, השמיים והנצח הם הבהירים ביותר. נניח, אם אני נותן את הצהוב הראשון על רקע של שמיים אינסופיים, הצהוב בתחילה הוא יותר כהה. לאחר שהוא יתייבש, אני עולה עליו עם עוד כיסוי של צהוב. ואם זה עוד לא הגיע לדרגה הבהירה של השמיים, נותן לזה להתייבש, וכעבור שבוע ימים עובר עליו עם עוד כיסוי של צהוב. עד שהצהוב הופך לדרגה של אותה בהירות כמו השמיים. כל זה צויר מהבטן, בכוח, באמוציה חזקה. והיה צריך שיהיה לו מספיק כוח בכדי להמשיך, כי זה מה שהוא עשה, זה מה שהוא רצה לעשות. הוא פשוט ישב בסטודיו, אחרי הקבורה, כל הלילה, ישב וצייר.
והתמונות בוורוד זה שניים או שלושה ציורים שהוא צייר ביום הקבורה של מזל. הוא אף פעם לא חתם אורי רייזמן. ואת השערה, לא את הלהט, את השערה אתה יכול לראות בחתימה, שהוא זרק אותה בצורה מתפרצת שם לגמרי על הבד. והוורודים החריפים האלה בעצם הופיעו אז בציור שלו בפעם הראשונה. זה לא ורוד מתקתק, הוורוד הזה, זה ורוד רוז רד, מאוד חריף ומאוד רעיל, מאוד קשה, זה לא ורוד רך, זה לא ורוד של רפי לוי שאנחנו מכירים אותו. זה לא ורוד של תחתונים של סקנות, זה ורוד קשה מאוד, זה ורוד של בשר. ישב פה בסטודיו שלי, והסתכל על הטריז, והסתכל על הנוף, ואומר, את יודעת איך שמגיע הקיץ, אנשים שואלים אותי, לאן אתה נוסע? אז הוא אומר, מה אני צריך לנסוע? אני יושב פה, ואני נוסע בראש. כשנסענו לקבל את אבא, הגענו להנגר הגדול בחיפה, אמא ואני, והיה שם גם סבא והדודה ליזיה. אני מסתכל מצד אחד על המשפחה, מצד אחד על הרציף שטוף השמש. ואני זוכר את הקטע שהלכנו הלוך וחזור, והדודה שלי עם העקבים הגבוהים היה טיק טק טיק טק, משהו כזה אפילו קצת מעצבן. ואני אומר, אורי, מה זה? מה זה הלהט? מה מקורו של הלהט? מה מקורו של הנצח הזה? עמדתי בצד ואמרתי, זה לא יכול להיות, זה לא אבא שלי. זה לא אבא. ולקחתי והסתכלתי על התמונה, ובדקתי את התמונה, ובדקתי שוב את אבא, ולא ניגשתי אליו. לא למדתי דבר. אני לא יודע איך עושים את זה. והוא התקרב אליי, ולקח אותי, והרים אותי על הידיים, ונתן נשיקה, ואני הייתי מסויגת. אז אני ראיתי את התופעה הזו, נזדעזעתי. ובאמת, מאז שהתחלתי, חזרתי ארצה, נכנסתי בהדרגה לדיכאון עצום. עצום. מה היה לו רע? הוא רצה עוד יותר, עוד יותר, עוד יותר. הוא רוצה לחצות את הגבולות. אז הוא לקח את העיפרון
והוא חרט עם העיפרון ועשה את האביתות האלה, פתאום אני רואה שהוא ככה צונח ונופה. ואני קיבלתי הלם, כי הייתי ככה בעירום, ולא הכרתי בקיבוץ קברי אף אחד, ולא ידעתי מה לעשות. תפסתי את הבד, רצתי מהר, ורצתי ככה עם החתיכת בד, וצעקתי, אמבולנס, אמבולנס. זה היה מאוד מפחיד לעבוד עם אורי, זה היה מפחיד, זה היה מלחיץ. אבל אתה הרגשת שאתה עומד להיכנס לתוך החיים. זה היה משהו מאוד מאוד חזק, מאוד מאוד חזק. בזה שאורי התבונן בי, תרגם את הדמות שלי, יצר יצירה, אין דבר יותר גדול שאני יכולה לבקש מהחיים ומהטבע ומאלוהים, אין. בעצם האישה נוף, ואולי הפורטרטים, לא, מבט שלי, האישה נוף, הוא הדבר שעשה אותו למה שהוא. אני רק אוהב את אורי ומעריך אותו מאוד, כצייר שהגיע למין אקספרסיביות מאוד אמוציונלית. העוצמה הזאת, זה, זה גבל ב, אפילו הייתי אומרת בשיגעון. כשאני רואה את אבא שלי, אז יש לי הרגשה שאני, את הציורים של אבא, שהוא בעצם חי, שהוא בעצם מדבר אליי. Thank you.